שלום, בסרטון זה נראה את דפי השיחה של משתמשי ויקיפדיה. זאת הדרך הכי טבעית להשאיר הודעות שהן לבן אדם ספציפי, אחת הדרכים העיקריות לתקשר בויקיפדיה. לכל משתמש רשום יש את דף השיחה שלו. בשביל להגיע לדף השיחה שלכם, פשוט תלחצו פה, דף השיחה שלי. אם הלינק הוא אדום, זה אומר שעדיין אין לכם דף שיחה. כלומר, אף אחד לא ישאיר לכם הודעה. כאן אתם יכולים לראות את דף השיחה שלי, הרבה הרבה דיונים שהיו לי עם אנשים בעבר. עכשיו, אם אתם רוצים לכתוב למישהו הודעה בדף השיחה שלו, אחת האפשרויות לעשות את זה, זה פשוט ללחוץ על שינויים אחרונים. לראות מה קורה עכשיו בוויקיפדיה. אז אני רואה שלדוגמה, אריה אימבר כתב פה משהו בשיחה של מאיר אברהם משה. מישהו פה, בואו נחפש דוגמה אחרת. נחפש דוגמה פשוטה. אוקיי, המחאות בכיכר תימן. מי שערך את זה זה אורי. אורי אחר. אני יכול לראות מה הוא עשה, אבל אני יכול לכתוב לו. פשוט אני הולך לשיחה של אורי. אז זאת שיחת המשתמש של אורי. זה לא אני, זה משתמש אחר. הנה דף המשתמש שלו, והנה השיחה שלו. זה המשתמש. פה הוא מספר על עצמו. וזה דף השיחה שלו. אני יכול... ואני רוצה לכתוב לו איזושהי הודעה חדשה, אני יכול ללחוץ על הפלוס פה. אני יכול לערוך את זה כמו דף וויקי רגיל, אבל הפלוס הזה נועד להודעה חדשה. זה פותח נושא חדש. אז אני לוחץ על הפלוס. אז כאן אני רושם את הכותרת, את הנושא. נגיד סתם שלום. ואני כותב לו משהו, לא משנה מה. חותם בדרך כלל, כי זה דף שיחה, אז נהוג לחתום. כל מה שראינו קודם בדפי שיחה של העימוד עם ה... זה הכל מתקיים פה, כמו דף שיחה של ערך. ואם אני רוצה לראות איך זה נראה, זה תצוגה מקדימה. אוקיי, זה מה שיוסף לו לסוף דף המשתמש שלו. עכשיו, ברגע שאני, אם הייתי לוחץ פה על שמור, המשתמש היה רואה איזשהו בר כתום כזה, שהיה מראה לו בצורה מאוד ברורה שמישהו מנסה לדבר איתו, מישהו כתב לו. וזה יעזור לו להגיב. זהו.